בספרו האש שבפנים אומר דון חואן, הראייה היא הרגשה מסוימת של הידיעה. ידיעה של דבר מסוים בלא צל של ספק. זה משפט כל כך חזק, לא יכולתי להבין אותו. עד שלא קרה לי בעצמי מצב דומה שחוויתי. הסיפור הוא בחיפוש אחרי אדם בשם איש הנחשים. כששי לנזל ביקש ממני לעזור לו לחפש אותם, קיבלתי ידיעה מוחלטת, כמו שאומר דון חואן, וזו הייתה חוויה מאוד חזקה. 2 אנשים, רצח, פרדיס. את זה מסרתי לשי, ושי אמר, אני אבוא תכף אלייך למעלה עם מפות, ותסמני לי בדיוק איפה זה קרה. אבל שי לא הגיע, הוא רק צלצל, ואמר, אסתי, זה פספוס ענק, הבן אדם לא מת, הבן אדם חי, והוא צלצל עכשיו מארצות הברית. זה נכון שזה משמח שהוא חי, אבל הידיעה המוחלטת שאני חוויתי לא עזבה, לא השתנתה, ולא היה לי שום צורך לעשות בדיקה נוספת. באותם רגעים נכנס הביתה אחד הבנים שלי, שמו עמית, ואני רק אמרתי, עמית, איש הנחשים, מה אתה אומר? הוא אומר, מבוא חמה, שזה ברמת הגולן. מה את רוצה? החוויה שלי הייתה אז מוזרה. אני קיבלתי ידיעה עוצמתית, מוחלטת, כולל ראייה. שי אומר שהוא צלצל מארצות הברית. עמית אומר שהוא במבוא חמה. זה מין סלט כזה שאין לי מושג מהו. כשזה קורה לי, אני יכולה להפסיק את החיפוש. אני גם יכולה להתחיל להקשיב לרדיו ולטלוויזיה, כי זה ממילא כבר לא ישפיע עליי, כי מה שאני אמרתי הוא לא מציאותי. הקצה של הסיפור, שאכן 2 אנשים רצחו אותו בפרדיס. והדבר הנכון הנוסף הוא הראייה המוחלטת או הידיעה המוחלטת של עמית. הוא קבור במבוא חמה בערי הגולן. ואז באה השאלה, למה הידיעה המוחלטת לא נתנה לי את כל הסיפור מתחילתו עד סופו? מקום הרצח, מי הרוצחים ואיפה הם קברו אותו. הידיעה המוחלטת רצתה ללמד אותי משהו שלא ידעתי. כשם שכל העולם יודע שכלב להבדיל לא יכול לעקוב אחרי אנרגיה של בן אדם כשהוא מגיע למים, וצריך להעביר את הכלב את המים ואז לתת לו שוב להריח, אני למדתי באותו מקרה שאינני יכולה לעקוב אחרי השדות האלקטרומגנטיים של האדם כשהוא נמצא בתוך וקום. מה שהתברר שהרוצחים הכניסו אותו לתוך שקית ניילון, ואת השקית לתוך הבגאז', והשדות האלקטרומגנטיים של האדם, של איש הנחשים, נעלמו לי. עמית שלא ידע כלום, קיבל את הסוף של הידיעה. איפה הוא נמצא עכשיו? מאותו יום, כשאני עוקבת או מנסה לזהות איפה נמצאים אנשים שהלכו לאיבוד, ויש הרבה סיפורים כאלה, אני מבינה שכשהגעתי לקצה דרך, אני חייבת לעשות עוד מהלך אחד. לבדוק אם הם בתוך וקום, ואז להמשיך לחפש אותם אחרי, או שזה סוף הסיפור. אז באותו סיפור עצוב על איש הנחשים, למדתי 2 דברים. אחד, לבדוק בתוך וקום, והשני, שעמית מקבל ידיעות צלולות, ברורות, נקיות, מוחלטות. אם מישהו מכם מקבל
ידע בצורה כזאת מוחלטת, כמו שאומר דון חואן, אני מאוד אשמח שתפו אותי באימייל, בוואטסאפ. תודה לכם על ההקשבה. אני אמשיך לספר לכם סיפורים של חוויות חושים בלתי נתפסות. תודה רבה.